שלום, מי שראה שכתוב ריקלין ושוט, לא, זה לינו ריקלין, רק בלי ריקלין ושוט. כאן בכיכר הבימה, גשם דק יורד מעל ראשינו. נמצא איתי שותפי להגשה היום עורך הדין יורם שפטל. ערב מצוין. הוא משמאלי מתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו. אהלן, ערב טוב. שתצטרף אלינו אחר כך, אבל קודם אני רוצה לעדכן אתכם באירועי ובתגובות היום. אנחנו עושים את זה בשיר ובעומר ובציוץ. היום היה דיון בעניין חומרי החקירה בתיקי... לא, הייתה החלטה. החלטה של בית המשפט העליון של השופט יוסף אלרון. תגיד את זה אתה, אתה עורך דין, למה אתה נותן לבחורה להתבחבש? לא, לא, הבחורה תציג את ה... הוגשו עתירות בשם, נדמה לי, הבטוח ראש הממשלה נתניהו וגם שאול אלוביץ'. וגם אדון מוזס לא פיגר, אם כי באופן הרבה יותר מצומצם. והשופט אלרון נענה באופן חלקי ביותר. לבקשה לשחרור חומרי חקירה. נכון, ואני מאוד התאכזבתי. אני לא קראתי את ההחלטה במלואה, אבל קראתי תקציר שלה באחד הרשתות, ומאוד התאכזבתי למשל. רגע, אבל תראה, אז אתה יודע, אני פה, הציוץ של אבישי גרינצייג, הוא הוציא מפה משפט. לא ניתן להשלים האפשרות כי במקרים שבהם נודע לתביעה שתמלילים אשר נמסרו לנאשם אינם מדויקים, היא תימנע מלעדכנו בעניין. התנהלות מעין זו גובלת בהטעיית הנאשם, עלולה לפגוע בהגנתו, וודאי שאינה מתיישבת עם חובת ההגינות הכללית המוטלת על רשות התביעה. זה לא דברים כדורבנות? ממש לא, כי אחרי זה יש המשך שמרוקן לחלוטין את כל מה שנאמר. ומה ההמשך? שחרב זאת, התביעה לא חייבת לעבור שוב על כל התמלילים כדי לוודא שהדברים הללו לא מתקיימים. כלומר, יש אמירה כללית. אבל את החקירה, את הקלטות החקירה, היא חייבת להעביר? לא, העבירו, העבירו. מה שמתברר שהסנגורים גילו בהרבה מקומות חוסר התאמה בין התמליל לבין הקלטת. ואז הם פנו לבית המשפט בבקשה שיחייב את התביעה לעבור עוד פעם על כל הקלטות מול התמלילים, לא נורא, מול התמלילים, ובמידה ויש עוד אי התאמות, להודיע ולהתקן. אז השופט אלרון, אחרי המילים כדורבנות בפתיח, בסופו של יום מחליט שהתביעה לא צריכה לעשות את זה. חרף ההצהרות הגבוהות מאוד בהתחלה. אבל אם יש את ההקלטות, אז בעצם ההגנה יכולה לשבת ולתמלל אותה. כן, אבל את יודעת איזה כמות של קלטות יש? וזה עבודה של התביעה להמציא להגנה תמלילים שהם מדויקים עד הפסיק האחרון. להקלטה. זה עבודה לא של ההגנה, זה עבודה של התביעה. בוא נראה תגובה לעניין הזה, תגיד לי שוב מה דעתך המשפטית של צייצנית עם השם המאוד משעשע, קדושה מענה. אופה. אם אין חשש להסתרת ראיות מההגנה במשפט נתניהו, למה אלרון צריך להורות שוב ושוב על העברת חומרים להגנה? ולמה יש פגיעה מתמשכת בזכות היסוד של נתניהו להליך הוגן? ככה, קודם כל, השופט אלרון אף פעם לא אמר שלא נפגעה הזכות. מעצם העובדה שהוא הורה לפרקליטות לשחרר ראיות נוספות שאותם היא לא רצתה לשחרר, אז ברור שהוא מקבל את זה שהפרקליטות כן מנעה חומר ראיות שהוא עצמו חושב שהיה צריך לתת אותו. זה אחד. שתיים, ויחד עם זאת, שוב, מרבית החומרים שהסנגוריה ביקשה, השופט קבע שאין מקום לתת אותם, לרבות, וזה ידהים אותי, לרבות כל התכתובת וכל המגעים בין החוקרים, לא כל, אבל אלה שביקשו והוא לא שחרר, בין החוקרים לבין עד המדינה חפץ, שזה ממש עניין מפתח, כי אותו ריסקו בכוונת מכוון ועשו אותו שבר כלי. ונראה לי שחלק מהשיטות האלה דלפו שלא במתכוון נכון, להגנה. נכון, ולכן מבחינתי החלטה מאוד מאוד מאכזבת. אוקיי, עכשיו בגלל שיושב לידינו כאן מתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו, ארגון בעל סממנים פשיסטים, זה מה שמצייצים, אני יודעת, לא. בעליון זה גולגל... כן, היה איזה, ערערו על הקביעה הזאת, היו התקבל, אבל עדיין יש איזה מה שתמיד שולפים, פותחים את המגירה. זה מועדון אגב מכובד מאוד, כי גם על ז'בוטינסקי וגם על בגין אמרו שהם פשיסטים, אז בכלל, גם יצחק שמיר. למה אני רוצה לשמוע גם ממך על הציוץ הבא, הלך לעולמו השבוע יהודי גדול ונדבן גדול וציוני גדול, שלדון אדלסון, שתרומתו... יהי זכרו ברוך. יהי זכרו ברוך מאוד, ושגם
חוץ ממטרות אלטרואיסטיות גם, השפיע הוא לטובה על שוק התקשורת, שנתן ממן כלי תקשורת מסוג אחר, שניים, מכיוון אחר. שניים. נכון, גם מקור ראשון. גם מקור ראשון. כן. עכשיו בואו נראה את הציוץ ותגובתו. בואו נסתכל. אורי מסגב, בעל טור בארץ, שלדון אדלסון ייקבר בישראל, ככה זה אצל הציונים הגדולים מעבר לים, שמטיפים מרחק ביטחון לשלמות הארץ, ממדי הסגידה הישראלית לאדלסון, כלומר לכסף שלו מעוררים סלידה, כמה גלותיות יש בקרקור לפני הגביר של השטטל, ואז ארז תדמור. אז למה השמאל נעלם? ראשית, כי דרכו של השמאל נוסתה, כשלה ועלתה בחיי אלפי ישראלים, והשמאל בעליבותו מסרב לערוך חשבון נפש. ושנית, כי יש אנשים מסוגם של מסגב ורוגל אלפר, שהספיד אותו גרם הרבה מאוד נזק. עושים כל מאמץ כדי להוכיח שהיום אין בשמאל דבר מלבד שנאה לאחר, שנאה פתולוגית שאיש לא ימלט ממנה, לא המתים וגם לא משפחות שקולות. רגע, אני רוצה לפנות לעמית. אתה לא ברשתות. אליך לא פונים ברשתות, מה החוויה שלך באמת? אתה מרגיש שמופנית לך פשוט שנאה, או שהם מתווכחים איתך גם? לא, אף אחד לא מתווכח איתי. אני חושב שזה בכלל ככה, אין דיאלוג רציני בין ימין ושמאל, והשמאל הלאומי שהיה בו איתו בעבר ויכוחים, הוא קטן וקטן, והוא מושתק ומושתק, אם קיים. ולכן השיח הזה הוא באמת שיח חרשים. מה שמדהים אותי בשמאל, בגישה הזאת אגב לשלדון אדלסון, זה שאותם אנשים שמוכנים לכתוב למען העם הלבנוני והעם האיראני וחמינאי, אותם אנשים שמחים על אדם שנפטר, שבעצם חלק אדיר מהונו השקיע פה במדינת ישראל. זה אלה אנשים שאין להם בעיה עם תרומותיו של ג'ורג' סורוס להשפיע על פוליטיקה במדינות אחרות ובישראל. גם הרבה יותר קיצוני מג'ורג' סורוס. הציוץ המחלי הזה, בשעה שהגופה עדיין חמה ואפילו לא קברו אותה, של אדון אורי מסגב, תואם לגמרי את הציוץ הבא שלו שהוא נוהג להפיץ, שאומר שמדינת ישראל נמצאת במצב שבו היה אדולף היטלר ימח שמו וזכרו בימים האחרונים בבונקר שלו. לא, אני לא מאמינה שהוא כתב את זה. כן, הוא כתב את זה לבני ציפר, ולא רק לו, ובני ציפר הקריא לי מילה במילה את המסרון הזה שהוא שלח. ולכן הערבים הם אותם ערבים, השמאל הוא אותו שמאל, הים הוא אותו ים, ואורי מסגב הוא אותו אורי מסגב. מצער מאוד. בואו נראה עוד לציוט סרטון. אירועים, אני לא יודעת אם זה חתונה, בר מצווה או חינגה ביישוב בסמת בסמת טבעון, שזה בסמת טבעון בעברית. לא, קודם כל סליחה. זה אברהם בלוך, דני דיין הוא מגנט מנדטים, המנדטים פשוט לא יודעים את זה. זה גדעון סער צירף עליו את דני דיין. טוב, זו פריצת הדרך תהיה של של יש תראה. יש תקווה, יש תקווה קוראים לה מקווה הזו. תקווה חדשה. הרי כשדני דיין היה אמור להתמנות לשגריר ישראל בברזיל, הייתה התנגדות של השמאל כמה שגרירים שעבר. הלשינו עליו שהוא מתנחל. בפני שלטונות ברזיל שהיו אז שמאלנים, שמדובר במתנחל, ראקציונר פשיסט, ולא יכול להיות שאתם תסכימו שהוא יהיה שגריר אצלכם. ונתניהו נלחם עבורו, ואז מינה אותו למשרה עוד יותר טובה, אפילו ששגריר ישראל בניו יורק, לא שגריר, קונסול ישראל בניו יורק. אתה לא מצטרף אחרי זה למפלגה שאומרת לא יושב עם נתניהו. זה, זה, זה לא עושים. עכשיו, נהוג לומר, ופה אומרים, בטח שניכם וכבר אמרתם, שהשמאל יש לו הרבה מאוד בעיות. אבל גם הימין, כאילו זאת התנהגות, אין, יודע, אין אני, פה מדר. אני אגיד לך את האמת, בעיינים האלה יש המון המון פוליטיקה, ואנשים עם שאיפות, ובעיין הזה אני חושב שבסוף כל אחד צריך לדעת איפה, איך הוא משחק עם השחקנים שלו, שלא יברחו לו. אני פחות מסתכל על זה במובן של בגידה, כן, כי זה לא בגידה. כפיות טובה. פשוט כפיות טובה, כן, בפוליטיקה, כמו עם בני אדם. או בפשטות יתר. אדון דני דיין החליט שהוא רוצה להיות חבר בכנסת הבאה. במסגרת הליכוד לא היה שום סיכוי שהוא יממש את הרצון הזה. איכן הוא כן יכול לרצות, לממש את הרצון הזה אצל תקווה חדשה? אגב, זה דווקא שדבר שהוא לגיטימי, הוא גם ניסה לרוץ הרי בבית היהודי בפריימריז. לא, זה שהוא הולך למפלגה שאינה הליכוד נראה לי בסדר. הבעיה היחידה שלי שזה מפלגת רק לא ביבי, זה הכל. כן, ודרך אגב, איזה חוצפה. הם מציגים את עצמם כמפלגה ימנית לאומית, ופוסלים את מפלגת הימין הכי גדולה. אין ספק, על פי כל קנה מידה,
הליכוד יהיה המפלגה הגדולה לפחות ב-15 מושבים בכנסת מהמפלגה אחריה. הנבואה ניתנה לשבתלים. רגע, יורם, אנחנו צריכים, חייבים להתקדם, יש לנו עוד המון המון דברים. כאילו, אני פה, אתה יודעת, לי צועקים באוזניות, אתה פה כמו חרצית השדה. בסדר גמור. כמו חבצה לדשרון. נסוג, נסוג, נסוג. יהיו, עוד תדבר הרבה, אל תדאג. זה הרבה, נקבל את מופע הזיקוקים בבסמת טבעון. זה מכונית משטרה שאנחנו רואים שם, והמשטרה, אני חושבת שמשטרה באופן עקרוני לא צריכה לגלות אגרסיביות גדולה מדי כלפי אזרחים. כן, אבל לא כלפי אזרחים כאלה. תראה, אני אגיד לך, יש פה עורך דין שידע אולי ברמה הפלילית להסביר את זה טוב יותר, אבל בעיניי אין שום ספק שיריה של זיקוקים ככה לתוך אדם זה ניסיון לרצח, ומנסים פה להרוג שוטרים. לדעתי המשטרה הייתה צריכה לפעול בצורה מאוד מאוד נחושה. למה הם לא עשו את זה? טוב, זאת שאלה שצריך לשאול גם את המשפטנים שככה קשרו את אדם של משטרת ישראל, כאשר שר לביטחון פנים... וגם את המהלך, אולי את המהלך האחרון של נתניהו להתקרבות עם הציבור, לציבור... אני לא חושב. לא, זה לא קשור. אני חושב שכשאנחנו מסתכלים... תראו, מדינת ישראל היא מדינה קטנה מדי כדי שיהיו כיסי אי-משילות. ולא יכול להיות שבכפרים ערבים במדינת ישראל יש את הדבר הזה, שיורים על שוטרים זיקוקים, יכולים להרג מזה. ושוב, אני חושב ששר ביטחון פנים לאורך שנים מנסה לממש, כן, גם לפניו היו שרים טובים, שמנסים לממש דרך הרבה יותר חזקה ונחושה, וזה לא קורה. בואו נראה... אני לא הייתי מרחיק לכת לסעיף של ניסיון לרצח, אבל ניסיון לגרום חבלה גופנית בכוונה מחמירה, שזה גם סעיף של 20 שנה, זה הייתי, על יום, זה הייתי הולך. בואו נראה ציוץ של, של עורך הדין יונתן יעקובוביץ' שנוגע לסיבה שבגללה הזמנו את, את מתן לכאן. כל מי שמתיימר לשפוט מהספה שלו בסלון, אדם בן 70 שקם בבוקסר באמצע הלילה מלא אדרנלין בגוף ורואה פורט שמנסה להתניע רכב שמחובר או עלול להיות מחובר לטריילר שבו אשתו ישנה על סמך סרטון של כמה שניות, אני ממליץ לו לצפות בסרט סלי נס על ההדסון, לצאת מהסרט שלו. המדובר באריה שיף. נכון. הצגתי אותך כבר עמית. מתן. מתן, סליחה. יש עמית דרי ומתן פלא. נכון, נכון. כל הימנים דומים. כן. תראה, צ'פטל ואותי. הוא הואשם בהמתה בקלותה. כן, הריגה בקלותה. אבל הרעיון היה בהתחלה, והוא נחקר כחשוד ברצח. ברצח. בכוונה תחילה. נכון. והורידו את זה. זה עדיין סעיף חמור, הריגה בקלותה. הסרטון הזה שאנחנו צופים בו כאן עורר מן הסתם איזן שכל הציבור נהיה שופט וחוקר פלילי על סמך השניות כאן, רואים אותו הולך. אבל אני רוצה להתייחס לזה קודם כל, לקחת רגע צעד אחורה, כי אנחנו גם בתנועת אם תרצו כבר לפני כן חיזקנו את המשפחה, גם ביקרנו את בן, הבן שלו, וקיימנו שיירה מאוד ארוכה לערד עם עשרות רכבים, עשרות רבות של רכבים, כדי לחזק אותו. אני רוצה גם להגיד למה, גם עכשיו אחרי הסרטון הזה, הוא רק מוכיח את מה שאנחנו אמרנו. בסוף צריך קודם כל לזכור, זכויות אלמנטריות שמדינה חייבת לתת לאזרחים שלה, זה זכות לביטחון וזכות לקניין, אוקיי? עכשיו, זכויות יסוד פה נשללות מאזרחי מדינת ישראל. דרך אגב, לא, זכות הקניין מוקנית במפורש, כזכות ממש שנאמרת במפורש בחוק זכות, יסוד האדם. כן, זכות חוק אדם. יסוד כבוד האדם וחירותו, חד משמעית. כן, זה מג'ון לוק, כן, כי זה ממש כל כך בסיסי. עכשיו, צריך להבין, המקרה של אריה שיף הוא גם מקרה של עשרות אלפי אזרחים נוספים שסובלים גם ברגע זה כשאנחנו מדברים מסחיטה, מפרוטקשן, מגניבת רכבים. צריך לזכור, גם בערד, גם במצפה רמון, אנשים שיש להם ג'יפים וטנדרים, כשהם מכנים אותם הם מנסים לסגור אותם עם רכבים נוספים ושרשראות, כי גונבים להם את הציוד, הם מפחדים על החיים שלהם. זה חמור מאוד, אבל אתה יודע, כשבן אדם עומד למשפט הוא יעמוד למשפט על זה שהוא ירה בגנב רכב. בדיוק. וזה משהו שגם כן, איזה הגנה הוא יכול לקבל? גם פה אגב אני מאוד מסכים עם מה שיונתן אמר, וצריך לזכור, בסוף רואים קודם כל איך הוא יוצא. לא, אנחנו לא רואים פה מה קרה באמת, אין לנו מושג. נכון. לדעתי היה שם יותר מבן אדם אחד. בטח, זה כנופיה של רעולי פנים. זה תיק מובהק של הגנה עצמית. החוק, חוק העונשין, אומר במפורש שגם הגנה על הרכוש
תוך הפעלת אמצעי סביר בנסיבות העניין, מקנה את ההגנה הזאת. עכשיו, זה שהוא הגן על הרכוש, על זה אין ויכוח. השאלה אם זה סביר, איזה אמצעי אחר היה לו? מה, להרביץ להם? לנסות לעצור אותם? להישחף תחת למשטרה. הגלגלים? כן, כן. כן ממש לא. להתקשר. רגע, אני רוצה מילה אחרונה. שום אמצעי. אתם, מה המצבו עכשיו? אתם התגייסתם לעזרתו? כן, ואנחנו נמשיך, ואנחנו גם נמשיך ללוות את המשפחה ולחזק אותה, כי בעינינו באמת אסור, אסור לעזוב אותו לבד, כי זה סיפור של מדינה שלמה. שוב, צריך לזכור, את יודעת, פרידריך ניטשה, אחד עדיין, ההברקות הכי יפות שלו, זה הטוב בטבע, רע בחוק. בעצם הוא אומר שהחלשים התאגדו, יצרו חוק ויצרו מדינה כדי שהחזקים הטורפים לא יטרפו אותם. החוק נשלל מאיתנו ואנשים נשארים חסרי הגנה, ואם ישראל תאבד את הנגב היא לא תתקיים, ולכן הסיפור שלו הוא סיפור של כל אדם במדינת ישראל. חד משמעית. תודה רבה לך, מתן פלג. כן, כן, אני אפסק לתקן אותך כי גם עמית זאת מחמאה, אבל נכון, לא כמו שאמרתי, ימנים, כל הימנים דומים, וחלק מהימניות זקנות וסקלרות. אני אשלח את הסרטון לעמית ואני אגיד לו שנתת לי מחמאה. כן, אנחנו נצא עכשיו לדעתי להפסקת פרסומות, אם אני לא טועה, ואנחנו נושבים עוד מרועיינים. על הכיף כיפק. ועכשיו נמצא איתנו פרופסור אמיתי, פרופסור יוסי שיין, שהוא פרופסור גם באוניברסיטת תל אביב וגם באוניברסיטת ג'ורג'טאון, שזה בארצות הברית. בוושינגטון. בוושינגטון אפילו. נכון. מהלך ההדחה בקונגרס עבר. זה מגזם לקרוא לזה הדחה. אימפיצ'מנט, נכון, זה בעברית, לא, לא, זה לא הדחה, לא קורה כלום. יש שני הליכים, זה הדחה. התרגום שלי בעברית זה impeachment to impeach, זה להדיח, והסנאט הוא בעצם יושב כבית משפט ממש, ושם עם הנשיא מורשע. אבל בהיסטוריה האמריקאית, בכל הספרות, גם על זה... כן, רק אתה יכול לקרב את המיקרופון, ואז ישמעו אותך גם... בהיסטוריה האמריקאית, ברגע שאתה הודחת בקונגרס, אתה נקרא impeach president. לא היו הרבה כאלה, אבל הוא הודח פעמיים עכשיו, שזה בכלל מקרה יוצא דופן בהיסטוריה האמריקאית. תראה... הנשיא הנבחר ביידן דיבר על ריפוי, עוד במהלך מסע הבחירות. איך המהלך הזה שמאפשר גם לעשרה חברי קונגרס רפובליקנים להפגין צדיקות וגינוי לתרומתו של טראמפ לעלילות הקפיטול, איך זה ישפיע על הריפוי האמריקאי? אני לא חושב שיש פה עניין של שזה ישפיע או לא ישפיע, יש פה תהליך מאוד מאוד מעניין, שהנושא עצמו, ולכן גם התהליך היה כמובן ההליך, היה כזה מהיר, הוא כתוצאה מאותה פלישה לקונגרס, שנתפסה כאיום ממש על קיומה, ולכן העבירה הייתה סדישן. סדישן זה המרדה וניסיון להפיל את המשטר הדמוקרטי. מה שהיה מעניין בתוך ההליך הזה, באמת כמו שציינת, שלא רק כל הדמוקרטים, אלא הקונסרבטיבים הכי גמורים באמריקה, לרבות ביתו של צ'ייני, ליז צ'ייני, שהיא ה-third ranking member, וגם כל אנשי המדיה הקונסרבטיבית היו בעד ההדחה, ובסנאט, מיץ' מקונו, שהוא יושב ראש הסנאט מטעם הרפובליקאים, אף הוא הביע תמיכה בהדחה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה באמת בתהליך מאוד מאוד מעניין, שהריפוי שאת מדברת עליו, הוא בא באמת בתוך הכרעה של שני בתי המחוקקים ושני הצדדים, שמה שקרה כאן הוא שבירת כל הכלים או כל הכללים בתוך המערכת האמריקאית, ולכן דונלד טראמפ דינו כמי שהחתים את המערכת האמריקאית, ולכן הוא ראוי לרדת מהבמה כמי שהוא מוכתם בצורה היסטורית. אבל כן, למעשה יחתימו אותו עוד לפני שבכלל הוא עשה משהו לא, לפני לא הבחירות? רק זה. אין שום ספק שמה שהיה קודם לא קשור למה שהיה עכשיו, היו בחירות, הוא שלל את התוצאות, יכל ללכת, הלך לבתי המשפט עשרות פעמים, יחד עם ג'וליאני, אבל ברגע שהוא הצעיד את כמו שכתב ג'ורג' וויל, הקונסרבטיב ואחרים, וכל ראשי הקונסרבטיבים למעשה בזה, ברגע שהוא הצעיד, או סטיבנס, כל הפרשנים הקונסרבטיביים, הוא הפך כמעט למישהו שהוא המריד וכמעט גרם לקריסתה של המערכת. צריך לזכור שאותם חוליגנים שהשתלטו על הקונגרס, השתלטו על הקונגרס, ואנשים שכבו מתחת לשולחנות וסימסו כבר הביתה שהם עומדים למות, כי הם חשבו שהם אומרים לעבור לינץ', נתפסו כמי שיכלו גם להצית את הקונגרס. לכן זה נתפס פיגוע טרוריסטי, כמו שאמרו הקונסרבטיבים בתוך הקונגרס, וזה המצב. כן, העניין הוא שבין האירוע של הפלישה לקונגרס
לבין דבריו של טראמפ אין שום קשר. אני עקפתי אישית אחרי הדיון, האזנתי ל-100 חברי קונגרס, אף אחד מהם לא ציטט מילה אחת מהנאום של טראמפ שיש בו משום הסתה והצעדה. ההפך, טראמפ סיים את נאומו ואמר peacefully march and patriotically. זה מה שהוא אמר, וכל השאר זה שקרים מתואבים של השמאל. אין שחר למה שאתה אומר שכל הקונסרבטיבים והתקשורת הקונסרבטיבית השמרנית יצא נגד טראמפ. אני עוקב יום יום אחרי פוקס. אבל היו כאלה שיצאו. אבל הוא אמר כל. והרשת תקשורת הבולטת בארצות הברית השמרנית היא חדשות השואל, פוקס ניוז, והרשת הזאת כולה ללא יוצא מן הכלל גינתה את ההליך הבזוי השפל שהוא נגד החוקה, כי החוקה מבטיחה דיו פרוסס, ושם לא היה לא דיו ולא פרוסס אלא לינץ' שמאלני דמוקרטי מובהק בנוסח מרץ מפם וכיוצא באלה. פרופסור שיין, אין לי מה לומר. תזמנת אותי לדבר, הוא יזין ל-100 אנשים, אני לא, מה יש לי להגיד? אני לא באתי פה להתווכח, קראתם לי, אני לא עושה פה מה הוא שמע, לא שמע, זה באמת לא עולה זה. אני אומר דבר אחד. תראה, לא כל הרפובליקאים, אני לא נכנס, אני לא נכנס, את לא יודעת מה אני רפובליקאי, לא, זה כל הזה. לא, אני מדברת על מה שאמרת. המפלגה הרפובליקאית, עם ראשיה, ראו בתהליך הזה, ולכן הם מהר מאוד מהרו גם, to confirm. חזרו ומיד בחרו בטראמפ, מה שחלקם לא, בביידן, מה שחלקם לא רצו לעשות הרי. חלקם חשבו להתנגד על אותו בסיס שטראמפ התנגד. ברגע שהאירוע היה, ואחרי מה שקרה בקונגרס, וחזרו לקונגרס אחרי הפיאסקו שהיה, הרפובליקאים, across the board, למעט מספר חברים מאוד מאוד קטן מאריזונה, הצביעו on board מיד לאשר את הנשיא, ולפתוח בהליך שהוא הליך של גינויו של הנשיא המכהן. עכשיו, זה לא שום קשר. גינוי זה לא אימפיצ'מנט. עכשיו, באותה זמן התחיל תהליך אימפיצ'מנט. בתהליך האימפיצ'מנט הזה היו שני נושאים על סדר היום. אחד היה sedition, שהוא מה שנקרא המרדה, וקראו לזה גם act of terror, אם הייתם באמת שומעים את כל הנאומים, כולל של חברי הקונגרס הרפובליקאים, אני לא רוצה להיכנס פה לביטוחים. כן, אנחנו גם, הזמננו פשוט עומד להסתיים. לכן אנחנו נמצאים פה באמת באיזה סאגה היסטורית, שטראמפ בנה לעצמו, באמת בתהליך שהוא מוזר לחלוטין, כפי שלכן כל הקבינט שלו גם התפטר, אנשים שהיו איתו בכל הקבינט, וכולל מיסטר פנס, כולל מיסטר פנס שלא קיבל ולא קיבל בסגן הנשיא, ולכן זה מה שקרה. אנחנו למדתי עכשיו משהו חדש, שפומפאו הוא לא חבר קבינט כי הוא לא התפטר. אנחנו בכל מקרה צריכים להיפרד. תודה רבה לך פרופסור יוסי שיין. ותראה, זוהי הצגת דברים אופיינית, אופיינית לאיש שמאל קיצוני, שונא טראמפ, שונא טראמפ. ולמה הוא שונא טראמפ? כי טראמפ הוא הדמות הכי פרו-ישראלית והכי פרו-יהודית. איך אתה יודע ששמאלני קיצוני? למה סתם? הוא הולך, זה לא יפה. אני מריח שמאלני מקילומטרים. לא, תראה. ואחרי שתי מילים. מה? אוקיי. ראית באיזה התלהבות וזה, והציג את הדברים באופן מעוות לחלוטין. פחות מ5% מחברי הבית התחתון הרפובליקני הצביעו בעד ההדחה. 10 מתוך 209. כן, היו 10. זה פחות מ5%. כן, זה פחות מ5%, ונראה גם מה יהיה בסנאט. אז להציג את זה שהרפובליקאים היו בעד, וזה דו מפלגתי והכל, זה פשוט סילוף מובהק. יורם, אבל עכשיו אמרו, פוינט הבאה שלנו, אני מקווה שלא תריח שמאלנו. לא, חס וחלילה, ההפך. עידית סילמן, שהיא ראש המטה להשבת הדר גולדין ואורון שאול, שלום. מלווה את המשפחות. מלווה את המשפחות. בימים אלה, כן. כתוב לי ראש המטה, אני ראשים ירופו בערוץ. תראי, השבוע התברר שכמות די קטנה של חיסוני קורונה הועברו מישראל מן הסתם כמה בכירים ברשות הפלסטינית שאיתם יש לנו שיג ושיח, ועד כמה שהדבר הוא מרתיח, הוא מעצבן, וזה, יש לנו הסכמים איתם, ויש לנו עיסוקים איתם, ויש שהם הפרו את כולם. הם הפרו נכון. את כולם, ועדיין עובדים איתם. למה ההתנגדות לתחזוקה של 100-200 בכירים פלסטינים שצריך אותם פה ושם? אז בואי נאמר את האמת. ההתנגדות היא לא ל-100-200, ההתנגדות היא לא לחיסונים מנשמים בצורה עכשיו נקודתית. ההתנגדות, השאלה האמיתית שצריכה להיות על השולחן,
זה מה מדינת ישראל עושה ועומד בראשה כדי להשיב את הבנים בסופו של דבר. אנחנו עברנו כבר 6.5 שנים מאז צוק איתן, 6.5 שנים שהבנים שלנו לא כאן, ומדינת ישראל באופן בוטה לא שומרת על עיקרון ההדדיות שמדובר של הומניטרי תמורת הומניטרי, וצריך לומר את זה. אבל זה יהודה ושומרון, זה לא עזה. לא, זה עזה, זה עזה. אני רוצה להסביר לך למה. כי כשאומרים שזה עובר לרשות, אז אנחנו לא יודעים בסוף לאן זה מגיע. זה כמו הכספים שמועברים לרשות ודרכם לעזה, וכמו עוד הרבה דברים אחרים. נראה לי שאבו מאזן ישלח חיסון לסינואר? אבל בסופו של דבר, כן, המנשמים עברו לעזה. תראי, זה התחיל במנשמים כמשהו נקודתי, בגלל שמשפחת גולדין עתרה לבגץ. הרי משפחת גולדין באה וביקשה לדעת, בכללי, מה עובר מעזה, מה מגיע לעזה, האם מחבלים משוחררים חזרה ומגיעים לעזה, ואת הבנים שלהם לא מחזירים. הם לא קיבלו שום תשובות, ולכן הם עתרו לבגץ. בוא נאמר את האמת, זו עתירה שלישית כבר של משפחת גולדין לבגץ. עתירה שלישית שאגב, העתירות הקודמות הם גם זכו בה. האם ייתכן שמשפחות, הורים שכולים, צריכים לעתור לבגץ על משהו שצריך להיות כל כך טריוויאלי? כי הרי כל אחד מאיתנו שולח את הילדים שלו לצבא בידיעה שמדינת ישראל תעשה כל מה שאפשר כדי להחזיר אותם. אז כרגע מדובר במנשמים שאמרו שלא עברו ובסוף עברו. והנה הגענו לחיסונים שאמרו בהתחלה שלא ובסוף הסתבר שכן, אבל לרשות. זה לא העניין. תראי, השאלה דית, היא לא, מה לא, המדינה תשתירי, עושה. המעורבות והרגשות של המשפחות זה דבר שהוא מאוד ברור. ומאוד רגיש, חשוב, נכון. אבל יש כל מיני מדיניות ואינטרסים אחרים שהם אולי גם להם צריך לתת את הדעת, ואת לא מכפיפה את כל סדר, את כל סדר העדיפויות הלאומי לעניין אחד, חשוב ככל ש... יש הרבה דברים, את יודעת, שצריכים להתרחש, ומן הראוי שהתרחשו, ולא מתרחשים בגלל שיש שיקולים אחרים. תראי, אנחנו יצאנו מעזה. אנחנו יצאנו מעזה. בסדר, יצאנו מעזה. מדינת ישראל לא אחראית למה שקורה. ישראל מקיימת סוג של מערכת יחסים שחלקה לוחמנית עם הרשות הפלסטינית שמחולקת בין עזה לבין יהודה ושומרון, ויש כל מיני שיקולים כאלה ואחרים. על ארגון טרור, זה לא חיסון כל עזה. אנחנו מדברים על ארגון טרור שאגב, על פי הדין ההומניטרי הבינלאומי, לוקח את העם שלו שם בעזה כבני ערובה, כבני ערובה. אין דין הומניטרי בינלאומי, את יודעת, זה אנטישמיות, זה דין הומניטרי בינלאומי. אז אני רוצה לומר שעל פי אותו עיקרון, הרי מכניסים הרבה דברים לעזה, סחורות נכנסות, מחזירים שגופות מחבלים, העולם שם המון כסף, ואנחנו אומרים... עידית, אני חושבת, שנייה, את קחי אוויר, אני לא חושבת שאת לא צודקת, אני חושבת שיש הרבה דברים צודקים בעולם, לא את כולם אתה יכול להשיג, ולפעמים אתה צריך להשיג דברים צודקים וחשובים לא פחות, ולי נראה שעל... הייתי מבינה את ה... באמת אם היו אומרים עכשיו מבצע חיסונים ענק בעזה, יחכו צעירי ישראל. אבל זה לא עניין החיסונים. לא, זה כאילו להתערב במדיניות, זה מדיניות קטנה מאוד. החיסונים הגיע כדוגמה, כי את יודעת מה, השבוע שעבר זה היה מנשמי. אתה רוצה אולי להתערב? הרעיון? כן, בבקשה. טוב, אני אומר את הדבר הבא. קודם כל, ראוי לשים לב לשחיתות הנוראה של הכנופיה הזאת שנקראת הרשות הפלסטינית. אותם לא מעניין, לא 2.5 מיליון, השקר הזה, אין שם 2.5 מיליון. 1,200,000, 1,300,000 איש שיש שם, גורלם בבית הקורונה, לא מעניין בכלל את הרשות. היא לא עושה כלום כדי להביא מכאן אפילו חיסון אחד. למי החיסונים? ל-200 ראשי הכנופיה. נכון, וזה... ככה שזה מראה באמת על השחיתות הנוראה של הרשות הפלסטינית. ואגב, אנחנו רוצים מילה אחרונה לסיום. אני גם אומרת. אף אחד לא רוצה לקחת שום עם כבן ערובה, ואף אחד לא מדבר כאן על לא לתת תנאים הומניטריים. הפוך, אנחנו בעד. הדבר ההומניטרי הכי בסיסי הוא להשיב קודם כל את החללים שלנו שנמצאים שם כבר 6.5 שנים. ואומה שלא דואגת לבנים שלה ולא שומרת עליהם, כשכל העם פה הוא עם שהוא צבא, אז מה יהיה? זו השאלה שלנו. אבל תודה רבה לעידית סילמן. פה מילה אחת. יורם, אנחנו חייבים להתנפנף מכאן לפרסומות, יש פרנסה על הראש. בבקשה, זה כן. הפרנסה דוחה הכל. דוחה הכל. תודה רבה. אתמול שודרה אצלנו בערוץ 20 כתבתו של מוטי קסטל, ובה הוא מעלה כמה תהיות בנוגע לנורמות שמירה על זכויות יוצרים, לכאורה של העיתון החרדי המודיע, ולכאורה כתבו מנחם גשייט. בואו נראה קטע מהכתבה, לכאורה. לאחרונה ובעקבות תוכנית עובדה, עלה שמו של מנחם גשייט לכותרות, כמעורב בקנוני הבת יווח לכאורה בין עורך דין אריאל רוט, לגורם כלשהו במטרה להקליט קרובי משפחה של שופטי נתניהו.
אולי לא כולכם מכירים את שמו, אבל גשייד הוא עסקן ואסטרטג הלוחש על אוזנם של לא מעט פוליטיקאים. את כוחו והשפעתו צבר גשייד, בין היתר, מכוח תפקידו כפרשן הפוליטי הבכיר ועורך בעיתון המודיע. את הטור המרכזי לשבת הוא כותב כבר שנים רבות תחת השם מם קרמלי. לפני מספר שבועות יצא לי לקרוא. הנה דוגמה. הנקודה היא שבה נתניהו ניצח את גנץ עלולה לסמן גם את רגע הסדק שלו כראש הממשלה כבר 12 שנה ברצף. טקסט מופלא. הבחנה מעניינת. כך כותב ירון אברהם בן 12, יומיים קודם לכן. איזה צירוף מקרים מדהים. כן, כמה כתבים גילו להפתעתם שקטעים מכתבות שלהם מופיעות תחת שם העת מם קרמלי. אני חושבת שזו מחווה לדמי לי לאבנר קרמלי שכתב סדרת ספרי נוער. נמצא איתנו ינקי פרבר, שכתב בחדרי חרדים. ואתה חרדי, אני רואה, כי גם זה בחדרי חרדים וגם יש לך את הכיפה הזאת מבד והיא שחורה. האם זה נוהל בעיתונות החרדית פשוט להרים קטעים? גחפת? אז לא, אז חשוב לציין, כי אתמול ברשתות החברתיות כולם כתבו שהעיתונות החרדית כולם מעתיקה, הכל זה. חשוב מאוד לסייג. קודם כל, עיתוני סוף השבוע, שזה נניח משפחה בקהילה והדרך, ויש עוד כמה עיתונים, כמו כפר חב"ד וכאלה. שהם לא יוצאים בגרסת אינטרנט. לא, הם יוצאים, הם שבועון, אבל הם, שם הכתבים אמיתיים, והכתבים ממוכרים, והם לא חלילה גונבים, ובאמת תוכן שלהם, הם גם נמצאים בכנסת, כולם, גם השמות שחתומים על הכתבות הם אמיתיים. הבעיה מתחילה בעיתונות היומית, המפלגתית, שיש בעצם שלושה עיתונים, שזה יתד, המודיע והמבשר. למי הם שייכים? יתד שייכים לדגל התורה, שזה גפני, יעקב אשר, מקלב, פינדרוס. המודיע שייך לגור, לליצמן, זה זאת אומרת לא, על החסידות. והמבשר שייך למי שבעצם הבעלים שלו, זה פורוש. עכשיו לגבי המבשר אני לא יודע, כי אני לא ממש קורא את העיתון. ויתד נאמן... עיתון יומי? כן. עיתון יומי? עיתון יומי, כן. יתד נאמן זה עיתון מאוד טוב, מאוד ותיק. רוב הכתבים שם אמיתיים, הם לא ממציאים שם דברים. אני לא יכול להגיד לגבי הכל, אבל בוא נגיד שעיתון יתד נאמן, אני לפחות קורא אותו. גמרת לפרגן. רגע. לא, אוקיי. שידעו, אבל כן. עיתון המודיע באמת הוא עיתון שלכאורה, ואני מוכן שגם יתבעו אותי, אפילו שאמרתי לכאורה, 90% מהעיתון, מה שלא קשור לתורני, גנוב. הם מעתיקים באופן קבוע, כבר שנים ארוכות, כתבות, בלי שום, בלי להתבלבל, מכולם. מכולם. ממני הם מעתיקים, יש לי צילומי מסך של העיתון, צילומי מסך של הכתבות, והם פשוט מעתיקים הכל. אני כתב בחדרי חרדים, כתב חוץ, אז אני מביא הרבה תוכן יהודי, תוכן תפוצות, דברים שקשורים לאנטישמיות בעולם, או גם דברים מסמכים, והם פשוט מעתיקים את הדבק הכל. ולמה שותקים? למה כל השנים האלה, אתה אומר, זו תופעה שהמשכת המון זמן? לא, כי אי אפשר לתבוע, גוף תקשורת חרדי אחד לא יתבע גוף תקשורת חרדי אחר, גם לא רוצים להתעסק עם ליצמן מחר, הוא לא מתראיין בחדרי חרדים. זה לא חוכמה להיות גיבור ולהתחיל להיכנס בכולם. אז הדבר היחיד שבעצם נותר לי, זה בעצם נוציא את העצבים ברשתות החברתיות. עכשיו, אם אתם זוכרים את הגשר ברמת אלחנן שנפל לפני 3 שנים בערך, גשר ברמת, חצי גשר נפל, נהרג שם אדם, נהג מסעית שעבר מתחת. אני ב-4 לפנות בוקר, זה מה לעשות, זה בגנים שלי, אני פותח את הפייסבוק, מסתכל מה קרה וזה, מגלה שבחור, משפחה חרדית מרמת אלחנן, הייתה על הגשר, וניצלה, זאת אומרת, שנייה, חצי שנייה, מאיה, לפני שהיא עלתה לחלק השני, הגשר נפל, אז היא הספיקה לחזור. אני מרים טלפון לבחור ב-4 בבוקר, ואני אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה עכשיו בגינה, בפייסבוק? הוא אומר, לא מצליח לישון. הוא מספר לי, אמא שלי, אחים שלי, היו על הגשר. חתיכת סיפור, באמת, מזווית של חרדית, זה נס וזה משהו ענק. אני עובד, כותב את זה באמצע הלילה, מעלה את זה לאתר, שולח את זה 7 בבוקר, למחת בבוקר, חצי עמוד ראשון של המודיע. כל הסיפור, ומי חתום על הכתבה? מעט סופר המודיע. עכשיו, ואני יכול, אבל זה אנשים, זה אנשים חרדים. יש לי 50 סופר, לא כתב. סופר המודיע. עוד משהו, ואני ספרתי לבד בשנתיים האחרונות, מעל קרוב ל-50 כתבות שהם פשוט גנבו לי והעתיקו לי מילה במילה. ינקי, זה אנשים חרדים, זה האם העתקה היא לא נופלת תחת לא תגנוב? כאילו, אני רוצה, אני מחפש את הצדקה לזה. אני חושב שזה גניבה. לא, אבל מה הצדקה של המודיע? הם הרי לא חושבים שזה גונב. אני תשאל אותם אם אתה גונב תוכן של כותבים אחרים. הוא יגיד, מה פתאום אני לא גונב? האם יש בהלכה הסדרים לגבי זכויות יוצרים? אני מניח שיש, אני לא בקיא בזה, אני לא יודע, האמת היא שלא בדקתי, וגם לא כל כך משנה, כי
אני לא ממש יכול לעשות שום דבר בעניין. פניתם אליהם להגיד, אתם מעתיקים סיפורים ממני, ממנו, מזה, בבקשה להפסיק? ניסיתם לעשות משהו? אז זהו, שהתקשרו אליי כמה פעמים אנשים לבקש אישור פה ושם, לא נתתי להם, בגלל שהם פשוט, אמרתי להם, אתם גונבים גם ככה, אין עניין לקבל אישור, והם פשוט מעתיקים. עכשיו, הפדיחות הגדולות זה שקורה שיש טעויות. נניח, אני מעלה כתבה ב-11 בלילה, הם גונבים, אבל ב-1 בלילה אני מגלה שהיה טעות, אז אני מתקן, אבל אצלהם זה לא... יפה. ולפעמים אני דוחה כתבות לעלות אותם למחת בבוקר, כי אם אני אעלה אותם ב-10 בלילה, זה כבר ב-7 בבוקר אצלם בעיתון. שמח בשתיקה. כן, זה מאוד מתסכל. מאוד מתסכל. עכשיו, אני חייב לציין שיש הרבה עיתונים חרדיים שמתקשרים לבקש רשות. ומקבלים גם בלי קרדיט שיהיה להם לבריאות. אבל תסלח לי שאני עושה השוואה. תסלח לי שאני עושה השוואה. ובאמת, אני לא מתכוון, אבל זה ממש מתבקש. תראה, בנורמות של העולם התחתון, אף אחד לא עושה שום דבר באופן גלוי נגד השני. ולכן יש שם את כל המהומות. להבדיל אלפי הבדלות, זה אותו דבר. הם יודעים שאתה לא תעשה כלום, חוץ ממדי פעם לבוא לרשתות, ואתה למעשה בשתיקה שלך מעודד את המשך התופעה. תשמע, טוב, אין לי כרגע מה לעשות בעניין. זה האמת. הנה, באת, עשית. אנחנו נצא עכשיו לפרסומות, ואחר כך יהיה לנו נושא חדש לגמר, וגם, שבתל, אני מקווה שאתה חגור, אתה חרדי, אז כדאי שתנוסו לנפשותיכם, כי אני עושה פרשת השבוע. ובדרך כלל חרדים לא טוב להם לשמוע דברים כאלה. למרות שאני לגמרי לטובת משה והתורה. אגב, מי שצופה בנו, אנחנו מבקשים שתבואי לטוויטר. אין מצב. פרסומות וחוזרים, או פרסומות וחוזרים, או שמרואיינת ומשהו, מה שיקרה, יקרה. יודעים, יודעים, אתה כבר... כל העולם קיבל את הודעת התנאי הפרטיות החדשים של אפליקציית של איסומון וואטסאפ, ונחרדו, ואז התחילה הגירה גדולה לטלגרם, וגם כאלה שכמובן לא היגרו, וגם פתחו איסומון חדש, איסומון תקשורת חדש בשם סיגנל. אתה עזוב, הוא יש לו, הולך עם טלפון חוגה איתו. נמצאת איתנו דנית לייבוביץ' שאתי, שהיא חוקרת סייבר. תגידי, אנשים היו... סליחה, הערה מילה אחת. אפשר להגיד סבר, שזה ראשי תיבות סביבת רשת. נכון, אבל אני לא אוהבת את זה. אני יודע. סבר. אבל אני לא אוהבת, אני לא אוהבת המילה הזאת. חוקרת סבר, זה כאילו סבר פנים יפות. נכון, גם אני חשבתי על זה. אנחנו יודעים שוואטסאפ שייכת לפייסבוק, כמו גם אינסטגרם, שמוצאים אליהם. אנחנו מפחדים קצת יותר מדי אולי, או שאנחנו צודקים שאנחנו מחפשים משהו אחר? אני חושבת שאנחנו מפחדים לא מספיק. אוקיי, למה? תסבירי. במשך שנים אנשים חששו מפני הכוחות שנמצאים בידי מדינות, ועם הזמן שכחנו לשים לב איזה כוח אנחנו נותנים בפני חברות פרטיות. המטרה שלהם היא עסקית. הם רוצים להרוויח כסף, וזה בסדר, כך הם עובדים. אבל שם אנחנו שמים את הביטחון שלנו בסופו של יום, כי אנחנו נותנים את המידע ונותנים להם ללמוד עלינו, ואיך אנחנו חושבים ואיך אנחנו מתנהלים, וזה מידע שיש בו הרבה מאוד כוח. ושכחנו להסתכל ולראות למי בעצם אנחנו נותנים את המידע, ועל מי אנחנו מסיתים את הביטחון שלנו מהמדינות אל חברות פרטיות. אבל אנחנו גם רוויחים מהדברים האלה, מבחינת היכולת שלנו להעביר מידע, את יודעת, להתקשר... לקבל מידע. לקבל מידע. נכון, וזו הסיבה שנוצרת התלות הזו. כשאנחנו מדברים על לעזוב את וואטסאפ, זה לא כל כך פשוט לעזוב אותם. לא, גם הבנתי שסיגנל, שטלגרם, שכולם אומרים, וואו, טלגרם, איזה יופי, זה של הרוסים. נגיד, אם זה חברות סבר שהשתמשו במידע שלך, עדיף שזה יהיה הבולשוויקים מארצות הברית, מאשר הבולשוויקים מרוסיה, לא? תראו, אנחנו לא באמת יודעים מי נמצא מאחורי איזו פלטפורמה. וטלגרם הקים מישהו שהיה רוסי, ואחר כך הפלטפורמה הזו נחסמה ברוסיה למשך שנתיים. זאת אומרת, לא בטוח שזה קשור לא כל כך בולשוויקית. לא בטוח עד כמה. אם היא נחסמה ברוסיה. אתה מריח שמאלנים, אני מריחה בולשבית. דזל בדרק, דרך אגב. דזל בדרק. ואני חושבת שהנקודה החשובה היא שנכון, אנחנו מרוויחים מזה, ויש הרבה ערך בתקשורת הזו וביכולות האלה, גם שהן פרטיות. אני חושבת אבל שאיפשהו שכחנו שאנחנו לא רק משתמשים, אלא אנחנו לקוחות. אני חושבת שהחברות שכחו להתייחס אלינו כלקוחות. כי לו היו מתייחסים אלינו כלקוחות, לא היו משנים ביום בהיר אחד את תנאי המדיניות ואת תנאי השימוש, ואומרים, take it or leave it.
נכון, אבל, אבל הם נתנו נדמה לי ארכה של חודש, ואז נגיד וואטסאפ יכולים לראות שיש אולי נהירה המונית ליישומים אחרים, אז אולי הם יעדכנו נכון. קצת אז את זה. אז זו הייתה הסיבה, אגב, גם אני הגבתי ככה, שקודם כל בואו נעבור, קודם כל בואו נראה לוואטסאפ ולפייסבוק שאנחנו לקוחות, נראה להם שיש לנו דעה, שאומנם הם שולטים במידע שלנו, והם לא שולטים בנו, וזו אמירה מאוד מאוד חזקה, שאני רואה שאנחנו, הקבוצה הקטנה שלנו, לא היינו היחידים, ושבאמת יש מיליונים כאלה, ואני מקווה שזה ישנה את התפיסה. אבל דנית, את בחורה. נכון, גם אני בחורה. אתה לא בחורה. זה נכון. אני, כל התרגוטים האלה, אני רק מרוויחה מהם. כי בהתחלה, באמת, לפי הגיל, הם תרגיטו אותי לחיתולים למבוגרים, שזה היה קצת משפיל ומגה גלופלקס לחיזוק הפרקים וזה. אבל אחר כך, כשהם הבינו, הם ראו שאני מתעניינת בחפצי נוי, בטבעות יעלומים, בבגדים, אז אני מקבלת פרסומות לדברים שבאמת מעניינים אותי. אז מה אכפת לי? איך אני ניזוקה מזה? אני כן מפחדת שיגנבו לי את פרטי האשראי ודברים כאלה. אבל אם לכוון אליי פרסומות לדברים שמעניינים אותי, מה רע? אני רוצה להעלות עוד היבט. מה אתם עושים או מתכוונים לעשות בעניין הזה שספר הפנים, פייסבוק, והצייצן, טוויטר, הפכו להיות הצנזורים הפוליטיים הכי מרושעים והכי סותמי פיות על פני כדור הארץ? לא, הגולגים היו גרועים יותר. לא, אני חושבת ששניכם הם סתמו פיות לפחות אנשים. אבל בעירייה. כן, זה נכון. שניכם מדברים על אותו קו, כי למעשה כשאנחנו מפקידים את השימוש שלנו ואת המידע שלנו אצל חברות כאלה, אנחנו סומכים עליהם שהם ידעו לשמור על הגבול ולהגיד, אוקיי, אני אספק לך את הפרסומות שיעניינו אותך, שישפרו את חוויית הקנייה שלך, אבל זה יהיה מה שהם ידאגו לו. וכשלפתע אנחנו רואים שהכוח שלהם מאפשר להם גם ליצור צנזורה, אז אנחנו מתחילים לחשוב, רגע, איזה כוח נוסף יש להם? עכשיו, אנחנו יודעים שפייסבוק, וגם במסגרת אינסטגרם, יש להם כוח לשלוט בחלק גדול מתשתית העברת המידע, שזאת בעיה אחרת. נכון, ויש להם גם את היכולת לסגור פתאום את החשבונות, והמון אנשים נפגעו מזה שיום אחד סגרו להם את החשבון. השליטה היא מאוד מאוד גדולה. פוליטית, והחמור הוא שזה רצון לשלוט על סוג המידע הפוליטי שאת מקבלת או לא מקבלת. עכשיו תשמעו, אנחנו צריכים להיפרד מדנית ליבוביץ' שאתי, אבל תישארי כאן בגלל שאני הולכת עכשיו להרעיף דברי חוכמה על פרשת השבוע. אתה מכיר אותה? פרשת ועירה? פרשת ועירה. פרשת ועירה שזה המשך קימום מנהיגותו של משה, ויש לנו עוד 10 המכות. ואיך הדבר הראשון? איך הדבר הראשון? הדבר הראשון שהאלוקים אומר למשה שרק לך, אתה באופן בלעדי, אני מגלה לך את שמי האמיתי שלא ניתן נכון. כמובן לחזור עליו, נכון. והוא אומר לאברהם אל שדי, ולך אני אומר את שמי האמיתי, לא, כי אתה המנהיג של עם זה ישראל. זה עוד משהו, אני שמחה שאתה אמרת את זה, בגלל שאני ספרתי את הפעמים הרי בפגישה הקודמת ליד הסנה הבוער, אלוהים אומר למשה, אהיה אשר אהיה. ויש איזה פרשניות שאומרות שאולי זה סוג של שם, בגלל שהאותיות בכל זאת מאוד דומות. אני קוראת תנ"ך די כפשוטו, ואני אומרת, לא משנה, אני אהיה אשר אהיה. זו הפגישה הראשונה כזאת, נכון. אתה לא יודע. פה, בפרשה הזאת, מיד בהתחלה. אלוהים מציג את עצמו בשמו המפורש. הוא אומר, אני השם המפורש. אני השם המפורש שש פעמים. והוא דואג לומר שזה רק לך, לאף אחד אחר לא עשיתי דבר כזה. אבל תראה את הנרקיסיזם שלך, שפטל. יש לזה סיבה, והסיבה היא, כי אני רואה את זה, הכל את התהליך, היחסים לא בין אלוהים למשה, שהם ברור שהם חשובים מאוד, אלא ההבטחה שאלוהים נותן, ויש חשיבות להצגה הזאת, והחשיבות היא, הוא אומר, זה אני, והוא כבר צורב את התודעה, והוא גם אומר למשה, תגיד שאני השם המפורש, ולהם תגיד שאני, ותגיד למצרים, ותגיד לישראלים, והוא גם מבטיח מה הוא הולך לעשות עם הדבר הזה, והוא אומר, קודם אני אוציא אתכם מסבלותיכם, ואני אעביר אתכם לארץ מורשת, אני רואה שאתה נורא הזה, תגיד, למה? אני לא יכולה לראות את זה. ולמה? כי בברית בין הבתרים אני הבטחתי שאתם תהיו לי לעם, אני אהיה לכם לאלוקים, וארץ ישראל תהיה כולה שלכם. כן. עכשיו, מה שיפה בהבטחות האלה, וזה בעיניי, זה עוד הוכחה לזה שהתורה כולה אמת, זה אין פה, לא נותנים את זה עטוף בצלופן ואתה מקבל את זה באריזת שי. אלוהים בכבודו ובעצמו מוכר גם את הקשיים, הוא מסביר, והוא בוחר, הוא אומר,
לא יאמינו לך, ותצטרך לעשות את זה, ותצטרך לעשות את ההוא, ואני אקשה את לב פרעה, ויצטרכו לעשות גם את זה, וגם את זה, וגם את זה. וכל הזמן, זה ברור לחלוטין, המתנה הגדולה היא החירות, אבל החירות זה לא משהו שאתה מקבל, ואחרי זה, אני חופשי, ועכשיו אני יכול לחיות על אי, אתה צריך להילחם עליה כל הזמן, וזה חלק מההבטחה. זה חלק, גם אגב, ארץ ישראל, צריך להילחם עליה, זה לא שאומר, הנה, קבל כך, וזה נכון. לא, יהיה הגרגשי והפריזי והיבוסי, וזה, וצריך להילחם על זה, ובגלל זה אנחנו יודעים... וכשלא רצו להילחם, הסתובבו 40 שנה במדבר. בדיוק. עכשיו, העניין הזה ש... אלוהים מציג את עצמו בעיניי, זה משהו שזה לא רק עוד כבוד למשה. לא אמרתי רק, אמרתי אבל שכאן האלוקים שם את משה מעל כל אדם בישראל. לא, כי למשה יש את המשימה החשובה ביותר. אברהם הוא זה שמביא את הילדים ויולד אותם ומקים את המשפחה. משה צריך להעביר אותם מצב צבירה ולהפוך אותם. מעבדים לעם. לא רק מעבדים לעם. מאנשים שגרים איפשהו למישהו שצריך להילחם על המדינה ועל מודע ועל חירותו. החירות, ואנחנו יודעים את זה. אוי, איך אני סתונת את הפרשנים שתמיד, פרשני השבוע, שתמיד מנסים לחבר את זה לאיזה אקטואליה שקורית עכשיו. אני סתונת את זה. אני רוצה לעשות את זה עכשיו בשביל לראות עם כמה, אם זה עובד. כמו שעכשיו אנחנו רואים בארצות הברית, שארצות הברית בחוקה מעוגן החופש. חופש הביטוי וחופש העיסוק בהמנון שם in the land of the free and the home of the brave. שים לב שזה לגמרי לקוח מזה, צריך להיות גם חופשי וגם אמיץ. אין חופש בלי אומץ, ואנחנו רואים שאמת בארצות הברית חושבים שהחופש מתישהו זה כתוב בחוקה, ואז הנה אנחנו נהנים. לא, אנחנו רואים שצריך להילחם על החופש ועל חופש הביטוי ועל חופש העיסוק ועל חופש המחאה. ובסידור כתוב, מה כתוב בסידור בעניין הזה? בסידור כתוב במפורש, קודם כל עוז לעמו ייתן, ואחר כך יברך אותו בשלום. אתה רוצה שלום? עוז קודם. איזה תלמיד חכם אתה, יורם? קודם עוז, אחר כך שלום. קודם עוז, נכון. ובלי עוז אין שלום. לא, בלי אומץ אין שום דבר, ולפעמים צריך גם להילחם, ועל החופש צריך להילחם תמיד נאום השם. נכון. נכון? זה כתוב בתורה. ועכשיו, אנחנו פונים ליעקב ברדוגו ולליטל שמש באולפן ערוץ 20, הסיפור המרכזי, ערב טוב.